הסתובבתי בהרבה קהילות בעולם, ויש פה בקהילה הזאת דבר מאוד מיוחד. ממש תענוג להיות פה. יש דרך ארץ, אהבה לתורה, כבוד לחכמים. יש פה איזה אווירה מאוד נוחה פה. התורה, אנחנו אומרים כל יום ועלינו לשבח, לתקן עולם במלכות שדי. כל בני בשר יקראו בשמך, להפנות לך כל שהארץ, יקראו ידעו כל יושבי תבל. אנחנו אומרים שזה כן נקבל לך, שאנחנו מקווים שכבר יגיע היום הזה, שכל יושבי תבל חזר לנו, למעשה עם ישראל צריכים להיות אור לגויים. אנחנו קיבלנו את התורה הקדושה, ויש לנו את האור של השם. אנחנו צריכים להאיר את האור לכל העולם כולו. אחד מהשבעה מצוות בני נוח הראשונה, זה אמונה בכל אחד. פגשתי עם הרב גרוס מבני ברק, וסיפרתי לו שאנחנו מוכרים את הספר בגן האמונה גם לגויים. אז הוא אמר, לגויים? אמרתי לו, כן, צריכים ללמד אותם אמונה. והוא שאל את הרב אלישיב עליו השלום, ואמר לו, כן, מותר במצווה למכור את הספר שלי לגויים. אני כל יום מתפלל שהספר בגן האמונה יגיע לכל העולם כולו, בכל השפות, וכל התורגם ל13 שפות. הספר הזה, קיבלו אותו כל העולם. מצד אחד, כמו שאמרנו, כומרים לומדים אותו, וגויים. מצד שני, גם רבנים גדולים שהעידו לי, שכשלמדו את הספר, רק אז הבינו שהם היו עדיין רחוקים מאמונה. הספר מלמד אמונה לכל נברא בעולם הזה. איך הוא צריך להיות באמונה, איך הקשר שלו יהיה עם הבורא. ארץ ישראל בהתחלה, דווקא היא גרמה לי להתרחק מהיהדות, דווקא. אבל נו, ברוך השם, ארץ ישראל עכשיו גרמה לי לחזור בתשובה. ברוך השם, העבודה שאנחנו עובדים, ועובדים די טוב, היא מצמצמת לאט לאט את הפערים. רק האמונה יכולה לצמצם את הפערים בין היהודים שלא שומרים תורה ומצוות, בין היהודים שומרים תורה ומצוות, כי למשל, התלמידים שלי מסתדרים עם יהודים שרחוקים מתורה ומצוות. הבעיה היא מצד אלה ששומרים תורה ומצוות, כי הם נקראים שיש להם שכל ודעת, אז הם היו צריכים לדעת איך להתחבר ולהבין, ולהתחבר ולאהוב את אלה שרחוקים עדיין. רבי נחמן מברסלב אמר שמשיח יבוא בדור שכולו זכאי, ויהיה עשירות גדולה. כשרבי נחמן מברסלב אמר את זה, היה עניות גדולה בעולם הזה. רבי נחמן מברסלב אמר, יהיה עשירות גדולה, ויהיה ממש טוב בעולם הזה. הנה, ברוך השם, רואים שיש עשירות גדולה. וגם, בעזרת השם, אנחנו מצפים שיבוא משיח ברחמים גדולים.